אז היום הכנתי לכם טוטוריאל בהשראת סלב. שאלתי אתכן באחת התמונות שהעליתי לאינסטגרם איזה סרטונים הייתם רוצים שאני אעשה, ואני חושבת שהפצצתם לי את התמונה הזו בללי אספוזיטו, ללי אספוזיטו, ללי אספוזיטו, ללי אספוזיטו. אז כאילו כולכם רציתם שאני אעשה לוקי פור בהשראת ללי אספוזיטו. מי שלא מכיר את ללי אספוזיטו, היא כוכבת טלנובלות מארגנטינה. לבוגרות מבינינו, אולי השם לא אומר לכם הרבה, אבל אני אקפיץ פה תמונה שתעשה לכם כזה יוז אותי. אז כן, פינת אור, קטנטנות, היא הייתה שם בימי האולד סקול שלנו, והיום אין לי מושג איפה היא משחקת למען האמת, אבל ביקשתם, and your wish is my command. אז בקיצור, יצרתי את הלוק הזה, כמה מכן שלחתם לי את התמונה הזו שלה לי, ולמען האמת, כשהסתכלתי על התמונה, קודם כל ראיתי שזו תמונה ממש ממש אחרונה, בין התמונות באינסטגרם האחרונות שהיא עשתה, והלוק הזה נורא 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 הזכיר לי את הלוק שג'קלין היל עשתה. ולפי דעתי, שוב, אני לא יודעת, אני לא עוקבת אחרי ללי או המאפרים שלה, אבל לפי דעתי, מי שאיפר את ללי בתמונה הזו, לקח המון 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 השראה מהטוטוריאל שג'קלין היל העלתה, אז ככה שלדעתי זה יצא מאוד מאוד דומה לטוטוריאל של ג'קלין היל, צפיתי בו לפני שביקשתם את ללי, ככה כל אחד צריך לקבל את הקרדיט שלו, אז אני אשאיר גם קישור לטוטוריאל של ג'קלין היל, כדי שבאמת תוכלו לראות את הדמיון בין הלוק של ללי לטוטוריאל של ג'קלין היל. סיבכתי אתכם? נראה לי סיבכתי את עצמי. בקיצור, אם בא לכם ללמוד ולראות איך יצרתי את הלוק הזה בהשראת ללי אספוזיטו, אז תמשיכו לצפות. אני מתחילה עם פריימר, ואני הולכת להשתמש בפור מינימייזינג של סמשבוקס. הוא בעצם הולך למלא לי נקבוביות, להחליק את הפנים, ולתת לי בסיס מצוין לפני הנחת המייקאפ. למייקאפ אני הולכת בעצם להרבב בין המייקאפ של טום פורד לאילומינטור הנוזלי של טום פורד. כן, אני יודעת ששני אלה מאוד מאוד יקרים, אבל אתם יכולים פשוט להשתמש במה שיש לכם בבית. עוד אופציה, אפשר להשתמש באילומינטור הנוזלי של פלורמר שהוא מצוין. פשוט רציתי להשתמש בהם ולהראות לכם איך הם משתלבים ביחד בעקבות הסקירה האחרונה שלי. לקונסילר אני הולכת להשתמש במייבלין פיט מי בגוון 25, והוא הולך בעצם לנטרל לי כהויות. למען האמת הוא די בהיר על הפנים שלי, במחשבה שנייה הייתי בוחרת בגוון שהוא קצת יותר כהה, אבל יש לו אחלה כיסוי, אז הוא בעצם מצליח להתמודד עם הכהויות בפנים שלי. להצללות אני הולכת להשתמש בביבי קרים הזה של פלורמר, וזה מסדרת ה-Reborn, וזה הביבי קרים בגוון מידיום, אז יש לו קצת הפרפרות, קצת קטמטמות, אני הולכת לחטב איתו את הפנים ולעשות ממש full on glam. אני מטשטשת עם אותה מברשת שהשתמשתי להנחת המייקאפ. אני רוצה לכתב עוד קצת את האף, אז אני מדגישה אותו עם מעט קונסילר בגשר האף ובצידי האף, כדי למחוק פשוט שאריות של הצללות וכמה שיותר לתת מראה של אף צר ומורם, ומטשטשת כמובן עם ספוגית לחה.
אני עוברת לפלטת הערות והצללות הזו של ניקס, זו פלטה יבשה ואני מתחילה עם הגוון בננה הזה. הפודרות יפהפיות, מאוד מאוד קרמיות, אני אוהבת אותן, וגם הפלטה הזו במחיר יחסית סביר, משהו כמו $25. את שלי בן הביא לי מאוקראינה, אבל אפשר להשיג באתרים שמוכרים ניקס. אני עוברת עוד טיפה עם הגוון הבהיר יותר, ולהצללות אני מערבבת בין שני הגוונים האלה, אחד הפרפר ואחד קצת יותר חם. ואני הולכת בעצם לעבור על כל האזורים שעשיתי הצללות, בעצם לחמם את הפנים ולהדגיש את עצמות אל החיים. אני לוקחת עוד טיפה מהגוון הבננה ואני מכתבת את קו הלסת. אני עוברת גם עם טיפונת מהגוון הפרפר, ממש ממש טיפטיפונת, ועוברת על גשר האף לכתב אותו, את צידי האף. ונעבור לגבות, אני הולכת להשתמש בעיפרון גבות הזה של מק, וממש ביד סופר כלילה אני עושה מעין משיכות קצרות כאלה, ומכתבת ומעצבת את הגבה שלי. אני מעבה אותה טיפה. בגלל שהשיער שלי מאוד מאוד כהה, אני עוברת עם הג'ל הגבות הזה של אסתי לאודר, והוא בגוון חום מאוד מאוד כהה. שימו לב שטיפונת התלכלכתי, אז מיד תוכלו לראות שאני לוקחת קיסם ופשוט מנגבת את זה, לא קרה כלום. לבסיס לצלליות אני הולכת להשתמש בפיינט פוט Laying Low, ואני הולכת לכתב את הגבה ולהניח אותו על כל גלגל העין. מכאן אני עוברת לפלטת Naked 2 של Urban Decay, ואני מתחילה עם הגוון המט הזה, ואני מניחה אותו בתפיחות על כל גלגל העין, וזה בעצם יקל על הטשטושים שאני הולכת לעשות. אני לוקחת את הצללית השימרית הזו ואני מניחה אותה בעצם הגבה. אני עוברת לצללית Bitches and Cream של Makeup Geek, וואו, איזה שוט אולד סקול, ואני מטשטשת אותו באמצעות מברשת טשטושים רחבה של זואיבה לשקע העין, וזו בעצם תהיה צללית המעבר שלי. אני עוברת לצללית הזהובה הזו, זהב יחסית כהה, ואני הולכת לטשטש את הצללית לשקע העין מהזווית החיצונית לזווית הפנימית, ואני מושכת בעצם את המברשת כלפי חוץ ליצור מעין מעבר יפהפה כזה. שימו לב, אני עושה בזווית החיצונית, אני פשוט מושכת את זה כדי ליצור טשטוש יפהפה. מכאן אני עוברת לצללית הסגול כהה שימרי חום הזו, וגם אותה אני מטשטשת לשקע העין. שימו לב, אני עובדת מאוד לאט, אני מטשטשת המון עד שהיד סופר כואבת, וזה כדי באמת לקבל טשטושים יפים, ושוב לא לשכוח למשוך את זה כשמגיעים לזווית החיצונית. אני עוברת לצללית הזהב שמפניה הזו ואני מניחה אותה באמת במרכז האפאף כדי ליצור מימדיות. לאיילינר אני הולכת להשתמש באיילינר ג'ל הזה של אינגלוט במספר 77, שזה הסופר שחור שלהם, ואני הולכת לעשות איילינר עם כנף. כאן בעצם ניסיתי למשוך את האיילינר ולכלכתי, אבל אל דאגה, קצת קונסילר, מנקים, לא קרה שום דבר. בכוונה השארתי את הטעויות כדי שתראו שגם אם מתאפרים ועושים טעויות, זה בסדר, אפשר לתקן, לא צריך למחוק. לאיילינר נצנצים אני הולכת להשתמש בנצנצים האלה של ליט קוסמטיקס, שקניתי אותם באיימץ כשהייתי בלונדון, ואני הולכת להשתמש בשמן המיוחד שאיתם. מה שבסרטון של ג'קלין היא לא מראה, שמאוד קשה לעשות איילינר עם הנצנצים האלה, אבל הנצנצים האלה כאילו הם אטומים, אז בסופו של דבר זה יוצא יפה. כשניסיתי בעבר לעשות איילינר נצנצים מנצנצים שהם באיילינר, היה לי די קשה כי הם היו נמרחים, אז עובדים לאט, כל פעם לאט לאט.
למסקרה, אני משתמשת במסקרה הזו של ג'ייד, מסקרה חדשה. האפליקטור מאוד נוח, כי הוא די קטן, אז מאוד קל לי להגיע לשורש הריסים. אני עוברת עוד פעם לצללית הכהה הזו, ואני מטשטשת אותה כמה שיותר צמוד לקו הריסים של האפף התחתון, כדי ליצור מראה יותר סמוקי. לוקחת מברשת עיפרון ומטשטשת. אני עוברת עכשיו עם צללית שחורה, ובצווית החיצונית של האפף התחתון אני מתמקדת, אני לא מגיעה פנימה, ושמה מלא מסקרה. מלא, מלא. בשלב הזה אני מדביקה ריסים, אלה ריסים של דודו לאשז, מאוד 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 יפים, מאוד פלאפים, אני אשאיר כמובן לינק למטה. אני לוקחת עוד פעם את הצללית השימרית הזו ומניחה אותה בזווית הפנימית להערה. ונעבור לסומק, אני הולכת להשתמש ב-Warm Soul מ-MAC. לשימר אני הולכת להשתמש בשימר שמגיע בפלטה של ניקס. אני מתחילה קודם כל עם הגוון הלבן יותר, ואז אני לוקחת קצת מהגוון הזהבהב יותר, כדי באמת קצת לחמם את הפנים, הרגשתי שהוא בהיר לי מדי. אז כן, מלא שימר. ואני מניחה אותו גם על גשר האף ועל קשת קופידון. לעיפרון שפתיים אני הולכת להשתמש בעיפרון הזה של ג'ורדנה, ואם אני לא טועה זה בגוון קברנה, לא בטוחה, שוב, משאירה הכל למטה בתיבת המידע, אל תשכחו לבדוק אותה, יש שם קופונים, מלא דברים כיפים, כל מה שאתם צריכים לדעת נמצא שם. אז אני תוחמת את השפתיים, הסיבה שאני תוחמת בגוון בורדו כדי לתת באמת גוון שהוא יותר חמים, ומיד תראו, אני הולכת על גוון של שפתון ממק, וזה חום, זה לא בורדו, זה גוון Antique Velvet, ורציתי להשתמש בו מיליון שנה בערך, הוא גוון יפה, הוא בעצם נותן חום עם לחות, ולא חום מט, כמו הלימבו של Colourpop, וזה בדיוק החום שהיה עלה לי בתמונה, אני לא יודעת אם זה אותו שפתון, אבל זה אותו גוון, לדעתי. אז כן, סיימנו. אה, לא, עוד לא סיימנו. מנגבת את השאריות של השפתון, כדי שלא יזלוג. קצת פיקס פלאס, לקבע את הכל. ועכשיו סיימנו. אם נהנתם, אני אשמח מאוד שתעשו לייק ותירשמו לערוץ. אני אוהבת אתכם מלא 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 מלא, ונתראה בסרטון הבא.